מה טוב לדעת איך אנחנו לא רק מתפללים, אנחנו עושים איזו פעולה אקטיבית, שלא היה לנו שום גזרות, שום צרות, מקיימים את זה, תשאר כל החיים שלך. רוצים לראות? שיש פה איזה מאסטר, איזה מפתח, איך על האדם לא עליו שום גזרות כלל ועיקר, צרות, מחלות, עניינים, אני יודע שזה נשמע יומרני בהתחלה, אבל אתם תכף תראו שזה כתוב במפורש. אני יודע שיש הרבה דרשות, אבל זה מי שאוחז מה שיש פה, כפשוטם של דברים, אתם תראו, כל החיים שלו יכולים להשתנות. שואלים את האדם עצמו, אתה מוכן שיהיה עליך כך וכך? הוא אומר, כן, מברוק, בכיף. ורק אז גוזרים עליו. כל גזר דין שבעולם. כי אם אדם יתפוס פה מה שקורה, כל גזר דין שיש בעולם, הכל נפסק רק על ידי מי? האדם בעצמו. אל תדון את חברך עד שתגיע למקומו, הכוונה, תבין שעכשיו אתה נמצא במקומו ממש. כי מה שאתה אומר עליו, זה אתה אומר על עצמך. אז אדם צריך לבוא, להסתכל איך אני, מה זה קשור אליי. אתה לא חייב מיד, לענות. אתה לא חייב מיד להגיד. יוצא לנו דבר מאוד נפלא ופשוט, שברגע שאדם רוצה שלא יהיה גזרות, לא יהיה צרות, לא יהיה בעיות, לא מחלות, לא שום דבר, הוא אחראי, הוא זה שחותם, זה הפלומבה. אז בקיצור, ברגע שהוא על כולם, כמה שיותר רואה טוב ופוסק כל מיני דברים על כולם, משתבח שמו לדברים טובים, אבל בגדרי התורה. כי מה שלא צריך, אני כאלה שהם בעייתיים, אז אין מה לעשות, צריך כך וכך לטפל בזה, צריך לטפל כמו שאמרנו. אז בקיאי גם נע, החיים שלו מאושרים, ואז יש פית כתבה לכולם. זה ההבטחה מהבעל שם תורה, רבי נחמן ברסלב. כל עוד אדם לא גזר על עצמו, אין עליו דין. זהו. בעזרת השם, אנחנו ברשות המרא דאתרא, של המקום, של האזור, הרב חכימא, השם ישמור אתכם, ידיד נפשנו, מאוד אוהבים אתכם, אחרי זה גם אנחנו נגיד קצת בעזרת השם משבחכם, אבל בעזרת השם ברשות הקהל הקדוש, שבכוח התורה הקדושה נזכה כולנו לפית כתבה, רק גזירות טובות, ואנחנו עכשיו, עלה בדעתי לומר תורה שהיא בליקוטי מוהר"ן, היא כמובן עם דברי חז"ל ורבותינו. אנחנו חייבים להודיע, כשאדם נותן מתנה טובה לחברו, במסכת שבת דף י' עמוד ב', חייב להודיע לחברו את הדבר הזה. זה חלק מאוד קצר, זה לא כזה ארוך, בדרך כלל אנחנו עושים שיעורים קצת יותר מסועפים, נכון? אבל מי שאוחז את זה, מה שיש פה, אני יודע שיש הרבה דרשות, אבל זה מי שאוחז מה שיש פה, כפשוטם של דברים, אתם תראו, כל החיים שלו יכולים להשתנות, כפשוטם של דברים, ואם יש לו אמונת חכמים, מהבעל שם טוב, והצדיקים הקדושים, רבי נחמן ברסלב ועוד, הוא יראה שיש פה איזה מאסטר, איזה מפתח, איך על האדם לא היה עליו שום גזרות כלל ועיקר, צרות, מחלות, עניינים, אני יודע שזה נשמע יומרני בהתחלה, אבל אתם תכף תראו שזה כתוב במפורש. אז ממילא זה הזמן של סוף החיתום. אז דבר בעיתו, מה טוב לדעת איך אנחנו לא רק מתפללים, אנחנו עושים איזו פעולה אקטיבית, שלא היה לנו שום גזרות, שום צרות, מקיימים את זה, תשאר כל החיים שלך. רוצים לראות? חבוד, בוא ניכנס. אז זה תורה בליקוטי מוהר"ן, חלק א', זה תורה קי"ג, בהתחלה נראה את זה בצורה פשוטה, אחרי זה נוסיף כל מיני פרטים בעזרת השם יתברך. אומר רבי נחמן מברסלב, כי שמעתי בשם הבעל שם טוב הקדוש זכותו תגן עלינו אמן. כי קודם כל גזר דין שיש בעולם חס ושלום, מאספים את כל העולם אם הם מסכימים לדין ההוא. פירוש, כל גזרה שיש, צריכים לאסוף את כל העולם שקשורים לאותה גזרה, לפני שגוזרים דין על מקום ואדם מסוים. בסדר, זה עוד פשוט. ואף את האיש בעצמו שעליו נגזר הדבר, חס ושלום, שואלים אותו,
אם הוא מסכים לדין הזה. ואם הוא מסכים, אזי נגמר הדין. פירוש שאם אדם מסוים נגזר עליו איזה משהו, חס ושלום, אז גם את האנשים שקשורים עליו מאספים, שואלים אם מסכימים. נגיד עברנו את המשוכה הזאתי, אז אנחנו מתקדמים הלאה, שואלים את האדם עצמו, אתה מוכן שיהיה עליך כך וכך? הוא אומר, כן, מברוק, בכיף. ורק אז גוזרים עליו. כל גזר דין שבעולם. פירוש, מחלות, עוני וכו' וכו', שלא נדע. דברים תמוהים, מוזרים מאוד מה שכתוב פה. אבל בוא נראה מה מסביר זה הבעל שם טוב אומר. מה מסביר על זה נינו. והעניין, כי בוודאי, אם יישאל לו בפירוש על עצמו, בוודאי הכחיש ואומר, מה פתאום, שאין הדין כן, לא מגיע לי ואני לא רוצה כזה דין. אבל מתאין את האדם. שואלים אותו על כיוצא בו, לא שואלים אותו עליו. והוא פוסק את הדין על מישהו אחר, לא על עצמו. ואזי נגמר הדין. יש לנו משנה בפרקי אבות, ג' כ', ששם כתוב שנפרעין מן האדם מדעתו ושלא מדעתו. זה פרדוקס. אם נפרעין ממנו מדעתו, אז כאילו הוא מכוון, הוא רוצה את הדבר הזה, אז איך זה לא מדעתו? לפי התורה הזאת, הכל מיושב. ותכף תראו. איפה ראינו דוגמה לדבר? דוד המלך. דוד מלך ישראל. עליו השלום. בבוא אליו נתן הנביא. סיפר לו את מעשה האורח, ספר שמואל ב' י' ב'. בקיצור, רבותיי מכירים, אבל אני רק טיפה בשביל שניכנס לעניין. העיקרון, היה לנו את מעשה של דוד ובת שבע עם אשת אוריה החיתי, והוא לקח את בת שבע שלא כדין, לא מצד אשת איש, כל אומר דוד חטאנו אלא תועה שבת נונבה ועמוד א', אבל פשוט זה לא אתי, כי כל מי שיוצא למלחמת בית דוד, כותב גט קריטות לפני כן. מה הכוונה? הם יוצאים למלחמה, ואם חשלום לא יוכלו לחזור, אז יש לנו בעיה של הגינות. דרך אגב, הרבה דנו בזה הפוסקים לגבי חיילים של צה"ל, של צבא ההגנה לישראל, כך קוראים לדבר הזה. על כל פנים, האם החיילים בימינו, כמו בזמן בית דוד, יכתבו איזה גט קריטות לאנשים שלהם, ואם כל מיני עגונות ונעדרים וכו', לא יהיה בעיה, ראו ערך רון ארד וכיוצא בזה. אבל החליטו רוב ככל הרבנים לא לעשות את זה, כי זה ייתן מורח ופחד בלב החיילים. עכשיו הוא הולך, כותב גט לאשתו, וזה כבר, אף אחד כמעט לא רוצה ככה להילחם. אבל זמנים שונים. במלחמת בית דוד כתבו גט כריתות, המילה בת שבע לא הייתה נשואה, אבל זה דבר לא מוסרי. אתם מבינים שזה לא מוסרי, זה בינתיים לא נשואה, אבל אל תנצל את ההזדמנות. ולכן הדבר היה כואב, דיינו מאוד קשה בעיני השם, ושלח אליו את נתן הנביא, אל דוד המלך. ואמר לו את משל כבשת הרש, אדם שהיה מאוד עשיר ויש לו כבשים ויש לו הכל, וכנגדו יש אדם שהוא רש ואין לו שום דבר, ממנה חולה וממנה גוזז את הצמר, ממנה מאכיל ותהי לו כבת, ממש כמו הבת שלו, והעשיר שבא אליו אורח, אז מה הוא לוקח מכל הכבשים, במקום מי שלא חבל לו על הכבשים שלו, לוקח את הכבשה של הרש, שוחט ועושה לאורח הזה שמגיע. שבהתחלה נקרא אלך, אחרי זה אורח וכו', אומרים רבותינו שזה היצרה דרך אגב, בשבת נ"ב עמוד ב', שבהתחלה היצרה נקרא אלך, אחרי זה אורח, אחרי זה בסוף בעל הבית. בהתחלה אומר החוק, אחרי זה הוא משתלט. אז על כל פנים, אומרים רבותינו, שכאשר דוד המלך הוא היה לא רק מלך, הוא היה גם יושב בבית דין, כן? לכל דרכיו משכיל, הוא היה פוסק הלכות והיה גם אחראי על פסקי דין, לא רק בתור מלך. זה מובא בסנדרין למדבב עמוד א', מובא שם בנביא שדוד המלך שמע את ההלכה, את הדבר, את המקרה הזה שהגיע עליו, על מישהו אחר, הוא לא הבין שזהו, כן? על אותו עשיר שלקח את כבשת הרש, נשבע בשם השם, חי השם. כי בן מוות האיש הזה, ואת הכבשה ישלם ארבעתיים. באותו רגע, על מי הוא פסק את הדין? על עצמו. הוא לא ידע, כן? הוא יודע, אולי זה היה אחרת. בסדר? תוך רגע אמרו לו שזהו, ודוד המלך בצדקותו אמר, חטאתי לשם וכיוצא בזה, קצת המתיקו לו את הדין. אנחנו נתייחס לזה בהמשך. אבל על כל פנים הוא פסק על עצמו את הכבשה ישלם ארבעתיים, ואומר שם רשי מיד שהוא שילם בארבעה בנים שלו, באמנון, בתמר, באבשלום.
ובבן שנולד לו מבת שבע, שגם כן הוא נפטר. דרך אגב, הבן שנפטר מבת שבע, כמה ימים הוא חי, מי זוכר פה? כמה? כמה? יפה, 4 + 3, יוצא 7. יפה, 7 ימים. כל הכבוד לכם, טובים השניים מן האחד. הוא חי רק 7 ימים. דהיינו, מה נפקא מינה? שהוא לא הגיע לברית, לא יקרא שמו בישראל. אומר לנו רבנו הארי, שהגלגול של אותו בן הזה שנולד מבת שבע, אחרי זה שהתחתן וכולי, נולד ידידיה שזה שלמה. אבל לפני כן היה בן ראשון שהתאבל עליו דוד, ותוך 7 ימים נפטר, לא קראו את שמו. הבן הזה אומר לנו, רבנו הארי בשאר הגלגולים, שזה נחמיה. אתם מכירים את נחמיה? הוא היה בזמן עולי שבי ציון, בבית שני, נחמיה בן החליה. ואם תסתכלו בתנ״ך, תספרו את ספרי התנ״ך, תראו שיש שם כאילו ספר נחמיה. אבל באמת, אין לנו במניין של התורה שלנו ספר נחמיה. אפילו שאתם רואים. אני אסביר. יש לנו כמה ספרי תנ״ך יש לנו. כל הספרי תנ״ך, כ"ד, זה בא במטרה, י"ד עמוד ב', ט"ו עמוד א'. ובמניין שם שנמנה, אין ספר נחמיה. כן? כי הספר נחמיה שיש לנו זה רק ספר עזרא. אז זה באמת, יש כתוב נחמיה ועזרא, אבל זה רק ספר עזרא. אם תמנה נחמיה לך 25. מה קורה פה? משהו לא מובן. רש"י גם מביא פסוקים בש"ס על נחמיה, והוא אומר, כדי כתוב בעזרא. כי אתה רואה שזה גם הרמב״ם מלכות ספר תורה שמונה בפרק א', את נושא של התנ״ך, אין ספר נחמיה. אז מה קרה פה? אומר רבנו הארי, שבאמת נחמיה הוא הגלגול של אותו ילד הזה, ולא נקרא שמו בישראל, לא היה לו שם, אז אותו דבר בהמשך חייו, גם כן, עבד שמו, דהיינו, אין לו שם על הספר שלו. כמובן, גם היה משהו בכירי בגלגול שלו, שהוא כל הזמן אמר, זוכרה לי אלוהי לטובה, זוכרה לי אלוהי, כל הזמן תלה בעצמו, ולכן, לא מי שתולה בעצמו, לא תולים בזכותו שלו. אז אין לנו ספר נחמיה, אף על פי שבפועל, חצי מספר עזרא זה נחמיה. אבל הנוצרים, שהם לא לומדים ש"ס, הם רואים שיש פה ספר נחמיה, אז לכן, בנצרות הם הוסיפו ספר נחמיה, זה עכשיו הרבה דפוסים שיש לנו, אתם תראו ספר נחמיה ועזרא. אבל זה, למדו את זה מהנוצרים, באמת אין את הנושא הזה של ספר נחמיה אצלנו בפועל. גם דרך אגב, כל הפסוקים, פרקים שיש לנו בתנ״ך, הכל זה מהנצרות הגיע. זה לא מהיהדות, כל הדברים האלה זה רק מנצרות. לנו יש חלוקה שונה, אם אתם רואים בחומשים, אתם רואים שיש סמך ופי. שאתם רואים, נכון, סמך ופי, מה זה סמך ופי? פרשה סתומה ופרשה פתוחה. סתומה זה 9 אותיות וזה סתום, ופי זה הפרשה שהיא פתוחה. כמה פרשיות יש לנו בתורה? חידה שאלה. 275 זה חצי. זה סתומה ופתוחה, סתומות ופתוחות. גן פרשיות. יש לנו גן פרשיות, נכון, זה הפרשיות של בראשית, שמות וכו', שזה 11, 12 וכו', כאילו בראשית שמות. יש לנו, למה אני אומר על זה? אתם לא סתם אני שואל אתכם, כי זה קשור עכשיו, דבר בעיתו מה טוב. הכוונה, אנחנו מגיעים עכשיו לשמחת תורה. שמחת תורה, היום הזה נזכר בשולחן ערוך סימן תברי סמכתת. וזה נפל האמת באמת. זה סימן אחד, שהוא סעיף שלם בשולחן ערוך, סימן תברי סמכתת, שמתי שמסיימים את כל התורה. שעושים שמחת תורה. יש לנו בדיוק תברי סמכתת פרשיות בכל התורה. אז 669 פרשיות, תברי סמכתת פרשיות בכל התורה, סתומות ופתוחות, וזה בדיוק סימן תברי סמכתת בשולחן ערוך, שאז מסיימים כל התורה, ואז אתה מאושר ושמח, אומר את זה לאישה אחרי זה בסעודה, אם היא תבין, אם תהיה עירה ותבין מה אתה אומר. בסדר? אז זה ככה אגב אוכל, איך הגעתי לזה? מהילד של בת שבע שהיה בן שבע, שזה נחמיה ולכן לא נקרא השם שלו, ומה שיש לנו זה של הנצרות, וככה קצת טיילנו. יפה מאוד. אנחנו חוזרים לענייננו, פותחים את הדלת, חוזרים חזרה, ודוד המלך גזר שהארבעה יצטרך לשלם, ובין מוות האיש ההוא. בסדר? אומר לנו פה בליקוטי מוהר"ן, ואזי נפסק הדין על דוד כאשר יצא מפיו. וזה מה שכתוב בפרקי אבות כשאמרנו ג' כ', נפרעין מן האדם מדעתו ושלא מדעתו. נפרעין מן האדם מדעתו, כלומר שואלים מדעתו. אתה רוצה את הפסק דין, אתה פוסק את הדין הזה, כן? הוא הכריע על פלוני שהוא יהיה כך וכך.
ואף על פי כן, זה לא מדעתו. למה זה לא מדעתו? כי אינו יודע שהדין הוא עליו. והעניין הוא עמוק מאוד מאוד. כמובן מדובר לא על דיינים, רק. מדובר על כל אדם. אמרנו את זה תמיד בצורה הכי ניכרת, אמרנו את זה בשיעורים אחרים, זה שמישהו לוקח אותך ברכב, זה הכי ניכר. שמה? שהוא לוקח אותך ואומר, זה מי נתן לו רישיון, ותראה את זה, איך הוא עובר ככה וזה. אתה רואה אותו, איך הוא נוסע, בוא נאמר, לא פחות מאותם צדיקים שהוא ככה נותן להם כל מיני ציונים. עכשיו, זה על רכב, אבל אנחנו מדברים על כל מהלך החיים של האדם, צריך לדעת שזה דבר שיכול לשנות לו את כל החיים, ועל פלוני ואלמוני וכו' וכו' וכו', שהוא אומר כל מיני גזרים ופסקים, על מי הוא פוסק בסופו של דבר? על עצמו. על עצמו. והעניין הוא עמוק מאוד מאוד. איך שואלים כל אדם? הנשמה. מאוד קשה. הנשמה. לא. לא הנשמה, בצורה פיזית ממש. שואלים כל אדם בכל מיני וריאציות, אנחנו נביא דוגמאות מחזל וכיוצא בזה. העיקר, אני אמרתי, זה בשבילנו עכשיו להתחזק כל אחד, איך יכול לשנות כל החיים שלו, כי אם אדם יתפוס פה מה שקורה, כל גזר דין שיש בעולם, הכל נפסק רק על ידי מי? האדם בעצמו. ממילא, אם הוא לא פוסק דין על אחרים, הוא לא פוסק שום דין על עצמו. זה מאסטר לכל הדברים. לפתוח את הפה לטובה והכל. כן, זה הכל. בעזרת השם. כל עמל אדם לפיו. אבל זה לא רק הפה. זה... המחשבה. זה גם, לאט לאט. והעניין הוא עמוק מאוד. איך שואלים כל אדם, כי בכל הדיבורים והסיפורים שאדם שומע, נמצא שם דברים גבוהים ורמים, וצריך להיזהר בזה מאוד. לבלי לגמור הדין, עד שישנה וישלש, כי הוא סכנת נפשות. צריך מאוד להיזהר עד שאתה חורץ על מישהו משהו, אפילו בצורה מינורית, כן? מגיע לו ככה או וכו'. ישנה וישלש, לא שזה לא קיים, שלפעמים צריך לומר, וגם בזה אנחנו צריכים להתמודד. יש לפעמים מצוות הוכחה, יש מצוות כל מיני מצבים, גם זה צריך להתמודד עם התורה הזאת, זה צריכים פה אבל השורה הזאת מאוד דומיננטית, כי צריך להיזהר מאוד לבלי לגמור את הדין עד שישנה וישלש. יש מאמינה שיש מציאות לגמור את הדין, אבל צריך מאוד מאוד לדעת מה הוא עושה, כי קודם כל את זה הוא פוסק על עצמו קודם כל, ואז יפסוק כי יש בזה סכנת נפשות. ומסיים מה שמובא, מה שמוריי ורבותיי מכירים, עשר ברכות דפי עמוד ב', על עניין חביבים עליך איסורים. העיקרון, אני אומר בקצרה, כי אתם ודאי מכירים, רבי אלעזר בן פדת האמורה, שהוא מכונה מרא דארעדי ישראל. הוא האדון של כל הארץ בנידה כף עמוד ב', גיטיניות ט' עמוד ב', וגם הובא ביום הט' עמוד ב'. הוא היה יושב בבית אפל וחשוך, שבא אליו רבי יוחנן ואמר, למה אתה ככה בבית חשוך? מה הבעיה? נדליק את האור, פותח את הזה, מפשיל את השרוול, וכל הבית מתמלא באורה. ואז מתחיל רבי אלעזר בן פדת לבכות. הוא שואל אותו, למה אתה בוכה? הוא לא עונה לו. למה אתה בוכה? אולי לא מספיק למדת התורה? שנינו מנחות קופי דמוד א', אחד המרבי ואחד המלבי, הממעיט, ובלבד שכוון ליבו לשמיים. לא, על זה אתה בוכה. בנים, הוציא מכיסו, כידוע, דן גרמה, דאסיר אביר. זה עצם של בני, בר מינן, העשירי. וככה היה מנחם הנבלים, רבי יוחנן, 10 בנים מתו. לא אמרנו את זה באחד השורים, לא נאריך, אבל כותב בגלגולי נשמות להרמה מפנו, שהסוד של הדבר זה גלגול של יוסף הצדיק. דבר מרתק ומתוק. למה? כי יוסף הצדיק בסוטה למדבר מובד, כתוב ויפוזו זרועי ידיו. 10 טיפין של קרי יצאו מבין 10 אצבעות ידיו. וממילא זה אחרי זה התגלגל ל... 10 הרוגי מלכות, זה קשור ל10 שבטים, יש בזה, יש לנו 3 שיעורים רק על הנושא הזה, אבל העיקרון זה שזה ה10 טיפין הללו, ורבי יוחנן הוא היה יפה תואר, במציאה פדלת עמוד א', ולא מפחד מעין הבישה, אתה לא מפחד מעין הרע, אמר לו, אנא מזרה דה יוסף קעתינה, ברכות כף עמוד א', דלא שאלת בה, אין הבישה, אני מזרה דה יוסף מנגיע. שאין בי שולטת בעין הרע. מה זה אני מזרה של יוסף קעתינה? כמובן הגלגול של יוסף. ולכן בגלגול הבא שהגיע, היה לו 10 בנים שמתו לו לתקן את אותם 10 טיפין של קרי מפעם שעברה. דברים מופלאים. על כל פנים הוא אומר לו, לא בגלל זה.
אלא על מה שאין לך מזונות, לא כל אחד זוכה לשתי שולחנות. על מה אתה בוכה? על היופי הזה שלך רבי יוחנן, שעתיד לבלוט באפר. עלי שופרה דבא לי באפרה כבחינה, על היופי הזה. צריך תלמוד מה הפירוש פה, אבל על כל פנים, על היופי הזה הפשטות שכולו מאיר, אור יקרות. על כל פנים, אמר לו חביבים עליך איסורין? לא, אין ולא שכרן, הוא לא רוצה איסורים. מי רוצה איסורים? תביא לי את היד שלך, הביא לו את ידו, יב לי ידי ועוקמה, אין מחלות, אין שום דבר, כלום, הכל עבר, חלף הלך לו. איך? אומר רבנו הקדוש, שזה היסוד הזה של התורה הזאת. ראיות שאמר, יש לך איסורים? איך יש לך איסורים? אתה פסקת על עצמך, אתה גרמת את הדבר הזה, אתה לא רוצה שיהיה איסורים? תפוס את עצמך, תראה את כל הדברים בכיוון חיובי, טוב, לדון לקו זכות וכיוצא בזה, נגמר כל הסיפור. זהו. ממילא, זה כל התורה. אנחנו נביא עכשיו מקורות, חז"ל, עניינים, ואתה צריך להתמודד עם זה. אבל ממילא, יש לך פה מאסטר, זהו. אתה לא רוצה שיהיה צרות, לא זה, לא שום דבר, השתבח שמו לעד, אתה רואה רק טוב, פוסק טוב וכיוצא בזה, אז זה כל מיני וריאציות, אני מזהיר ואומר, כן? אז ממילא, אין על האדם מסור, כי כל עוד זה הבטחה מהבעל שם תורה, רבי נחמן ברסלב. כל עוד אדם לא גזר על עצמו, אין עליו דין. זהו. זה דבר אדיר ביותר. דבר נפלא. נביא דוגמה פשוטה שאולי רבותיי יודעים, ואז נראה יותר קצת מחזל, אבל זה ככה טיפה לעורר את הדברים. זו דוגמה, אנחנו אומרים עין בעין, שזה לא צריך הרבה על פי הסוד. זה רב זילברשטיין מביא את המעשה הזה, על אותו אדם שמאוד, יש כאלה מקפידים על החנייה. כן? מכירים, צדיקים כאלה. כן? חנייה שלי, השתבח שמו לעד, ממורשת אבותיי. אז על כל פנים, לא פחות ולא יותר, לא רק שזה חנו לו בחנייה שלו, אלא לא תשיג גבול רעיך אשר גבלו ראשונים, אלא גם מכונית יקרה ככה, נוצצת וזה, למדתי מהשורים כבר להגיד את השם הזה, בוגטי, זה שם חדש. ככה? בוגטי. כן, משהו רציני. אתה מכיר את זה? לא הפסדת. על כל פנים, גם אני לא. אז על כל פנים, אז זה ככה משהו רציני, נוצץ עניינים, אבל הוא היה גם שיפוצים, קבלן וזה, יש את המערבל בטון, אין שום בעיה, לוקח את המערבל, מחנך את, כמובן זה לשם שמיים, לחנך את הציבור שלא לא יהיה גזל ועניינים, מה זה חונים בחנייה שלו, עוד כזה, פותח את המערבל בטון, ככה על הרכב, עכשיו ילמדו לקח. כן, אבל הוא נכנס לבית, והאורות חשוכים שמה, והוא לא מבין למה חשוך, ואז פתאום מזל טוב, וזה יום הולדת, תגיל כך וכך, וזה, תראה מה קנינו לך כולם, את הרכב החדש, את הבוגטי, הזאתי וזאתי, ו... הוא הבין שזה הרכב שלו, זה שעבר שם את השיפוץ עם הבטון. מה שאדם עושה זה לעצמו. סיפור אמיתי מהרב זילברשטיין. נראה משהו, דוגמה מאלפת מדברי רבותינו לגבי הנושא הזה. ואז אנחנו צריכים להתמודד, איך לקיים את הדברים האלה בצורה פרקטית. יש גמרא גם כן מיוחדת. זה, אני מצנזר את הגמרא פה, כן? אני, שתגדלו, תבינו. אומרת הגמרא במסכת עבודה זרה דף סמכי עמוד א', שהיה לנו את רבה. רבה המורה הקדוש, זכותו תגן עלינו אמן, הביא קורבן ביום אדם של הגויים לבר ששח. בר ששח זה מלך פרס שהשליט באותו זמן. היה להם מלחמות אז בזמן הזה גם עם הרומאים. על כל פנים, אמר אני יכול להביא לו דורון לבר ששח הזה. למה? כי הוא לא מאמין בעבודה זרה, הוא ככה מסורתי כזה, כן? מזרוחני כזה, הוא לא רציני. טוב, הוא נכנס להביא לו איזה מתנה, פתאום רואה את בר ששח ככה, שטבח שמולד, מים חמים, ורדים ככה. וכל מיני כאלה, ברכות השחר מלביש, זה וזה מסביב, המבין יבין, ככה, כן, לפני חטא אדם הראשון, וכולי, ככה עד הצוואר נמצא, משכשכים לו פה, וזה, זה גמרא, כן, זה לא, כל זה, אמרתי לכם את המקור אחרי זה, תראו. טוב, ורדים וזה, מה שואל אותו הגוי הזה? אומר, תגיד את האמת, רבה, לעולם הבא יש לכם דבר כזה? יש לכם משהו כזה לעולם הבא? מה עוד צריך? כאילו, מה? שכשוכים, עניינים, שתבח שמולן. זה כמובן מחשבה של גוי, כאילו, אני מבין, בתור גוי זה מובן, כאילו, מה יש יותר מזה? ראו את ערך הערבים שמתאבדים, זה על אותם עקרונות, כן? אין יותר מזה לעולם הבא, מה עוד יכול להיות לכם? אז הוא אמר לו,
תשובה לפי דעתו, כמובן, מי שמבין מה זה רוחניות, הקושיה לא מתחילה, כן? אבל הוא יסביר לו רוחניות. אתה רואה מהאסוציאציה שלו לעולם הבא, שהוא בכלל לא מבין מה זה המונח. אז מה אני אגיד לו? לא, זה רוחניות, זה גלידה שלו, אתה לא טועה, אם אפשר להסביר לך, זה לא, לא היה בהרצאות של הרב אמנון יצחק, זה לא יעזור. אלא מה? לפי, אתה צריך לענות לו לפי העניין שלו. אז הוא אמר לו, שמע, שלנו, גם בהסתכלות שלכם, שלנו העולם הבא יותר טוב משלכם, אין לך מה לדאוג, אין יותר טוב מזה, התווכח איתו. הוא אומר, טוב, אנחנו, לא תהיה עלינו אימת מלכות. זאת אומרת, שאתה נהנה, אתה נהנה בלי פחדים ועניינים. אבל אתם, אתה כל רגע כאילו כיף לך, אבל כל רגע אתה בלחץ. אתה לא יודע עוד רגע מה יהיה, מאיפה זה יגיע וכיוצא בזה. הוא אומר, מה אני, מי יכול עליי וכל מיני כאלה דברים. רק הוא דיבר רבה הצדיק, מיד הגיע השליח של המלך, הוא היה רק כסר שם, השליח של המלך, הוא אומר, צא, צא, תלבש עניינים, צא מיד, יאללה בוא, המלך קורא לך, אומר, מה אני, אין דבר כזה מיד, וזה. דבר ששח כל כך התפעל, איך שרבה אמר כבר, הוא ראה את זה עין בעין, שהוא לא יכול לעשות מה שהוא רוצה, הוא אמר, יהי רצון, שמי שרוצה לראות ברעתכם, שתיפקע עינו. ככה הוא קילל, מי שרוצה לראות את רעתכם של עם ישראל, תיפקע עינו. אין בעיה, רבה אמר, אמן. ונפקע עינו של בר ששח. כן. זאת אומרת, ראינו פה עין בעין, תרתי משמע. איך הוא אומר, כאילו אלה שרוצים לראות ברע שלכם והוא עצמו בעייתי ביותר, זה אין בעיה, קיללת, אמרת, גזרת, טק, הדבר יתקבל מיד, תכף ומיד, אה? כן. עכשיו, כמובן, זה הדבר, הוא מקבל יתר שאת ונופך בנושא של מה שכולם מכירים, אבל במידה שאדם מודד, בה מודדים לו. זה לא רק במידה שאדם מודד בסוטה חטא מודבד במשנה, בה מודדין לו הכוונה שכאילו באותו התנהגות שהוא מתנהג מתנהגים איתו. אלא במידה עצמה שהוא מודד, בה מודדין לו, זה הלשון של המשנה, ומשנה זה לשון מאוד מדויקת. זאת אומרת, במה שהוא עצמו אמר, זה בדיוק מה שיהיה לו. ואז, יותר מזה גם מובן ביתר שאת ויתר עוז, מה שמובן בפרקי אבות ב' ד', פרק ב', משנה ד', שאל תדין את חברך עד שתגיע למקומו. זאת אומרת, זה לא רק שתבין את הצרות שעברו עליו בחיים וכל מיני דברים כאלה, אלא יותר בעומק, אל תדין את חברך עד שתגיע למקומו. הכוונה היא שעכשיו את מי אתה דן שם? את עצמך. אל תדין את חברך, תיזהר עד שתגיע למקומו, כי אתה שם את עצמך עכשיו במקומו ממש, זה דברים מאוד מאוד נפלאים. אתם מבינים מה אני אומר? ודאי שיש. אני אסביר. אל תדון את חבר, אל תגיע למקומו בפשט הכוונה, שאתה לא יודע, ואז אין מציאות כזאת, אתה לא יודע בדיוק מה עבר עליו, איזה עניינים וזה, כן. אבל אני אומר, לפי התורה הזאת, יותר עמוק, הרגע אני אשמע מה שאתם אומרים, יותר עמוק, אני אחדד את זה. אל תדון את חברך עד שתגיע למקומו הכוונה, תבין שעכשיו אתה נמצא במקומו ממש, כי מה שאתה אומר עליו, זה אתה אומר על עצמך. כן, זה ברור לי. אז למה אין דבר כזה? לא, אני אומר, אי אפשר להיות במקום של אדם אחר, אף פעם הוא תוכל להיות באמת במקום של אדם אחר. אז עניתי על זה, זה בדיוק מה שעניתי. הבנתי שזה מה ששאלת, ועניתי לכם שהכוונה זה כשאתה מדבר על הפשט של המשנה, כי אתה לא יכול להבין כל אחד מה עבר עליו. אבל לפי מה ש... לא, אבל פה זה לא הכוונה. אתה צריך לדעת מה הוא. אדון לך בכלל שתגיע למקומו, עכשיו אתה נמצא במקומו. כי אתה דן אותו, אתה דן את עצמך. זה, אז זה שייך, זה לא שייך, הפוך. מובן? ישתבח שמו לעד. בגלל זה אין דין כביכול, כל אחד דן, כל אדם לא קפסו. יפה, כן, ודאי, כמובן. עכשיו, אז ודאי, בזה לא יהיה דין, כי הוא ידון את עצמו, ואז ממילא הוא לא יהיה דין כל אחד. לשון על החברות, כל עוד המצוות. כן, זה עוד בחינה של חובות הלבבות, ומרן כותב את זה בספר מגיד משרים. כן, יש בזה דברים מאוד נפלאים,
לנושא של אדם מדבר חובות הלבבות, החפץ חיים בשמירת הלשון גם כן מביא את זה, פרשת ויקהל של מרן במגיד משרים, שאדם מדבר לשון הרע, אז העבירות שלא עוברים אליו, מצוות שלא עוברים אליו, על זה אמרנו, זה פירוש הפסוק, כל עמל אדם בקהלת, כל עמל אדם לפיו, וגם הנפש לא תימלא, דיינו כל העמל של האדם לפיו, מדבר שמדבר עובר הדברים. על זה ראינו דבר מתוק מדבש, הזכרתני, כן? דבר מתוק מדבש, מה שמובא בקידושין, במשנה האחרונה בקידושין, דף בבית עמוד א', אומרת הגמרא בקידושין, הוא טוב שברופאים לגיהנום. אז אומר מרן החידה בפתח עיניים שם, שאין טוב ורפואה לנפש יותר ממה שמבזים את האדם. לא לחפש את זה, הכוונה, הם מבזים אותו וקרה וכיוצא בזה, טולרץ על בלימה, זה מי שבולם את פי בשעת מריבה בחולים פתט עמוד א', וברגע שמבזים את הלאה, אין דבר יותר טוב לנפש לנקותה מזה. אז זה אומר, זה הטוב שברופאים, מי שמבזה את האדם. אבל לגיינו, למה? כי הוא מעביר את המצוות שלו אליך, והוא מקוח את העבירות, אז הטוב שברופאים זה מי שמבזה את האדם, אבל הוא עצמו לגיינו. דבר נפלא. אבל, כן, פה זה קצת שונה, זה שמעבירים את העבירות. כי פה אנחנו מדברים על עצם הפסק דין. בואו נראה עוד משהו נפלא, שיהיה ברור עם הדברים הללו, ואז נצטרך להוסיף עוד איזה פרט, לדעת איך להתמודד עם מציאות של לפעמים אדם, כן, צריך להעיר. יש דבר כזה שצריך להעיר. זאת אומרת, זה בלשון עדינה. יש לנו ציוויים מהתורה. יש לנו ציוויים שלפעמים צריך להוכיח מישהו. יש דבר כזה, קיים. כן? ומי שיכול, כמובן, להוכיח, זה לא אומר הכוונה בצעקות וכיוצא בזה. למדנו עכשיו בשיעור הקודם, שהיינו למשל, לדוגמה, בסנהדרין קופה לפעמים עוד ב', שירובעם, המלך הראשון של מלכי ישראל, לא זכה למלוכה, אלא בזכות מה? שהוכיח את שלמה, לזה הוא זכה להיות מלך של כל שבטי ישראל, זכה, היה אמור להיות, אבל קצת אחרי זה בחר דרכים אחרות, אבל ככה הוא זכה למלוכה. על כל פנים, נראה, גמרא מאוד מעניינת, אומרת הגמרא בסנהדרין דף קוף ג' עמוד ב', שהיה לנו מעשה מזוויע ידוע על פילגש בגבעה, שזה ספר שופטים י' כ' כ' א', כל המעשה בפילגש בגבעה, מעשה מאוד קשה, הילקוט שמעוני אומר שזה היה בכניסתם לארץ, אבל בשביל לא לעשות קצת לזות שפתיים לעם ישראל, אז הוא שם את המעשה הזה בסוף הספר. שאלה, להתחלה באו כבר ישר כל מיני בעיות, וזה מעשה שזעזע את אמות הסיפים של כל עם ישראל. בקיצור, נמרץ רבותיי מכירים את המעשה, אבל אני רק אומר בקיצור, אותה פילגש שהייתה לאדם משבט אפרים וכולי, הם הגיעו בסופו של דבר, הם רבו, ברחה, חזרה, עניינים, בסוף התאכסנו בעיר שקוראים לה גבעה בשבט בנימין. ואז בני בנימין שם באו, התעללו בה כל הלילה, ובעלות השחר מתה על הסף, על ידי שהתעללו בה כל הלילה. מאוד מאוד כאב לבעלה, אם נקרא לזה ככה, כי זה פילגש, זה לא בדיוק, על כל פנים ביטר אותה ל-12 בתרים, ושלח לכל שבטי ישראל. עם ישראל בקינת השם צבאות בא, ונלחם על שבט בנימין, אמר קודם כל, תביאו את אותם אנשי בליעל, תוקיעו אותם, הם אנשים בעייתיים, ואז הנה חינמי, אנחנו לא צריכים לטפל בכם, אבל אם אתם מחפים גם על רשעים, אז אתם חלק מהסיפור פה. הם לא הסכימו שבט בנימין, ואז הם שאלו באורים ותומים, זה חשוב מאוד לדעת, שאלו באורים ותומים, נלחמו יום, יומיים, מתו יותר מ-40 אלף מעם ישראל, לא משבט בנימין, גם שם היו כמה. אבל עם ישראל, על ידי שאלה באורים ותומים, וזה חשוב להדגיש, מתו יותר מ-40 אלף. ולמה? הרי הם עשו מלחמת השם צבאות, הם גם שאלו באורים ותומים. אומרת הגמרא, בסנהדרין קופת ג' עמוד ב', תשמע, היה באותו זמן את מיכה. אתם זוכרים את מיכה? יש שם משה? אה? יש שם משה? לא. מיכה. יש שומרים שזה דרך אגב האבא שלי הרובם בן נבט, הוא נבט, הוא מיכה, הוא שבע בן בכרי, בסנהדרין קופה לפעמים ב', זה מאוד מעניין, עכשיו לא ניכנס, זה הגמרא. ועל כל פנים, למה נקרא שמו מיכה? כי התמחמך בתית, בסנהדרין קופה לפעמים ב', שמה?
שכאשר נולדו הילדים במצרים, אז מי שלא סיים את תוכן הלבנים דבר יום ביומו, בר מינן, לקחו את הילד שלו בתור בלוק. ומשה מאוד מאוד הצטער מזה הדבר. הקדוש ברוך הוא אמר לו, אל תצטער, זה קוצים אני מחלה מן הכרם. כן? כמו הגמרא במה מציע פג ג' עמוד ב'. משה הבא להתפלל, רחמן, כי מרחמי מן ההגם. אמר, תיקח אחד מהם ותראה מה יהיה הסוף שלו. לקח את מי? את מיכה. זה המיכה, זה שהוא הוציא אותו, הוא כבר עבר עם פסל בים סוף, המים להם חומה, בליבה, זה חמה, והוא עשה את פסל מיכה, שאיתו החטיא את עם ישראל שנים על גבי שנים. זה המיכה. מאותם הנשמות שהיו אמורים להיות בכותל. זאת אומרת, הרבה נשמות כאלה נשארו שם, לא יודעים להגיד ברוך השם או לא, אבל זה אחד שיצא ותראה מה קרה. זה נשמות של ערב רב, רבי נוערים מסביר שאר הפסוקים בפרשת שמות. על כל פנים, באותו זמן של פילגש בגבעה, היה התפסל מיכה. רק בסך הכל, מהמשכן שהיה בשילו, בסך הכל שלושה מילים, 3 קילומטר. השן המערכה של פסל מיכה היה מתרבב עם השן המשכן שהיה לנו בשילו אותו זמן. אומר הקדוש ברוך הוא, אתם באים ומוחים קינת השם צבאות על המעשה של פילגש בגבעה. בכבודי לא מחיתם. בכבוד בשר ודם, אתם פתאום מתעוררים למחות. הרי הפסל בסך הכל 3 מילים, והשן המערכה מתערבב עוד ביחד וכיוצא בזה. בכבוד שלי, כאילו זה לא פה בחשבון, כבוד בשר ודם, כן? על זה נענשו עם ישראל, ומתו חללים על גבי חללים, הם שאלו את השם עוד. בספר המידות, ערך עונש, אות א', כתוב שם לשון שזה המקור. לפעמים האדם עושה מצווה ונענש. זה הלשון שלו. יש פה ספר המידות או ש... לא. עושה לפעמים אדם מצווה ונענש. מה זה הדברים? הוא לעשות מצווה ונענש? למה? למה? כי ברגע שהוא עושה מצווה, זה היסוד הזה. פה הם נלחמו מה שצריך. למה? כי היה צריך לעשות מצווה כיוצא בה, ולא עשה. אז זה גורם עליו את הקטרוג, אבל תכף נבין יותר בעומק בהקשר שלנו. אני אסביר, עכשיו אני מפתח את זה בהקשר שלנו. אז על כל פנים, תראו פה דבר מאוד מאוד מעניין. אז הסיבה שקרה לעם ישראל מה שקרה, זה בגלל נושא שבכבודי לא מחיתם, בכבוד בשר ודם מחיתם, מה שראינו, בסדר. אומרת הגמרא שמלאכי, זה כל סנדרין קופקים על עמוד ב', שמלאכי השרת, הם באו ורצו לדחוף את מיכה הזה, להרוג אותו, יש עליו גזרות, הרשע. אמר להם הקדוש ברוך הוא, לא, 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 לא. אתם אל תדחפו אותו וזה, הניחו לו. שפתאום מצויה לעוברי דרכים. הכוונה, הוא היה מכין סנדוויצ'ים וכיוצא בזה, לא לשם שמיים. על ידי זה הוא היה מושך אנשים לשם, על העבודה זרה שלו. אבל סוף כל סוף פתאום מצויה לעוברי דרכים. עושה חסד עם אנשים, שאנשים רעבים, חולים צדיקים וזה, מקבלים חיות מזה. גם אם לא כל כך לשם שמיים, נותן פרוטה זו לשם שיחיה בני, וכיוצא בזה כך מובא במסכת פסחים ח' עמוד א' עמוד ב', הרי זה צדיק גמור, היינו שם בתוספות, שסוף כל סוף קיבל צדקה. על כל פנים, תזכרו את מה שאמרתי עכשיו, אנחנו לאט לאט מקשרים בין הדברים. על כל פנים, שואל הזוהר הקדוש, זה חלק ג' דף ל' ו' עמוד ב' ל' ז' עמוד א'. אומר הזוהר הקדוש, מה זה הדבר הזה שמתו בעם ישראל? אחרי זה, כל שבט בנימין טיפלו בשבט בנימין ונשארו מעט מאוד משבט בנימין, ויש אומרים זה סוף רשי, שאז בא, לפני שנים דיברנו על זה, זה סוף רשי שהכניסו את זה כאילו בשם רשי, זה לא רשי, זה בסוף הספר שופטים, פרק כ"א, תסתכלו, חלק הדפוסים זה נמצא, חלק לא, זה בתוך רשי, אבל זה המדפיסים, הוסיפו זה לא מרשי, שאמר אליהו הנביא לרבי מקרקה, זה בתוך רשי נמצא, בהרבה דפוסים, שמאיפה נעלמו האלף האלה שהיו משבט בנימין וכו', האלף הללו הלכו לאשכנז, הם יסדו את יהדות אשכנז, זה מה שכתוב שם, אני לא... כן, חוץ מאחרי זה שנשארו למחוללות בקרמים, בחשבון שם, עכשיו לא נכנסים לכל החשבון, נשארו פתאום חלק שנעלמו.
החלק האלה שנעלמו, לאיפה הם הלכו? לאשכנז. וזה היסוד של... יוצא הרבה, בהרבה ספרים אתם תראו שיהדות אשכנז מיוחסת לשבט בנימין. הרי עשרת השבטים גלו בגין אלפים רשות ג' 125 שנה קודם החורבן של בית, של בית ראשון. עשרת השבטים גלו. הנה, נשארו שני שבטים, יהודה ובנימין. שבט בנימין מיוחסים חכמי אשכנז, כן? ושבט עם קטון אותה בעיניך ראש שבטי ישראל, זה נאמר על בנימין. מה זה ראש שבטי ישראל, ראשי תיבות? רשי, שבן שבט בנימין. לפי שיש מייחסים אותו לדוד המלך, אבל כל פנים חכמי אשכנז, ושבט יהודה מיוחסים חכמי, דות המזרח. השם משפחה הכי נפוץ שיש בעם ישראל, חוץ מכהן ולוי, לא פחים, שם משפחה יהודה? יהודה. איך הגעתם יהודה? שם משפחה הכי נפוץ שיש במרשם האוכלוסין, שבדקנו את זה, לא בדקתי עכשיו, לפני אולי 10 או אולי משהו השתנה, זה פרץ. פרץ, כן, אחי. זה היה לפני 10 שנים, אולי כבר טיפה השתנה, אבל מן הסתם זה מה פרץ עליך פרץ, ותקרא שמו פרץ, שבט יהודה. עדות המזרח, הם מיוחסים שבט יהודה, יהדות אתיופיה? דן. לא, אתם יודעים, יהודת אתיופיה, מיוחסים לשבט דן, ואשכנז לבנימין. עשרת השבטים, כמו יהדות אתיופיה ועוד, הם כבר הגלו אותם עוד לפני, באמצע בית ראשון, אמרתי ג' לפי רשות ג'. על כל פנים, זה היה אגב אורחה. אבל שואל הזוהר הקדוש, אומר הזוהר, למה מתו בעם ישראל כל כך הרבה בהתחלה? ועוד הם שאלו בהורים ותומים, ואחרי זה הם כן הצליחו לחלות חלק גדול משבט בנימין וכל מה שאחרי זה קרה. אומר הזוהר, העיקרון הוא ככה, אמרתי, זה חלק ג' דף למד ו' ועמוד ב' למד ז' עמוד א'. אומר הזוהר הקדוש, תשמע, היו הרבה בעם ישראל שבאו למלחמה, והרבה, אנחנו כבר מבינים מה זה הרבה, זה יותר מ-40 אלף, שהתעוררו לעשות את הדבר הזה, אבל הם בעצמם היו בעייתיים. וברגע שהם התעוררו לעשות את הדבר הזה, אז הם גזרו את הדין הזה על עצמם. הם אמרו, בוא נלחם, מי שלא טוב וזה, גזרו את זה על עצמם. ממילא קלו תוך יומיים, עברו מן העולם, לפני שבט בנימין, כי הם גזרו את זה על עצמם, ואז אחרי זה נשארו נקיים, כולה חיפה ראיתי ומנבח, ואז השאר השתבח שמו לעד. דבר אדיר ביותר. ממילא אנחנו רואים מפה יסוד עצום למה שלמדנו, שאפילו אתה עושה דברים בעבודת השם, לא משנה מה, אבל אתה מעורר על עצמך את הדין. אתה מעורר על עצמך, דבר, אם אתה לא כמו שצריך, אז זה קדיש. בסדר? טוב, עכשיו יש פה דבר השקפתי מאוד מאוד נפלא. בעניין לתוך עניין. לא סתם הזכרתי שפתאום מצויה לעוברי דרכים. למה? כי זה תתבוננו את ההשקפה היפהפייה שיש. תמיד אנחנו מחז"ל, מהגמרות, לא רק מספרים, מוסר, זה יש בתורה שלנו בלי סוף של מוסר, ודברים מופלאים בשס, בפוסקים, בכל. מי שרואה מדי פעם או שומע את השורים, הוא רואה את זה למחביר. תראו פה איזו השקפה אדירה. העיקרון הוא ככה, השם יתברך אומר לא לחלות את מיכה. נכון? כל מה שעם ישראל נהנשו, כי הם לא מחו בפסל מיכה. נכון? לו יצויה. שהיינו עכשיו שואלים, אז, כן, היינו שואלים איזה מקובל כזה, וכל מיני כאלה דברים רוחניים. מה הוא אומר? לפני שעם ישראל עכשיו היה נלחם בפילגש בגבעה. מה הוא אומר? האם צריך למחות ולהרוג את מיכה ואת הפסל שלו? או לא? יגיד את זה. הוא היה אומר לנו, כאילו, אני אומר כאילו, היה אומר, מה פתאום? עליתי לשמי ישמעיה, עליתי לשמיים, ושמעתי את הקדוש ברוך הוא, בכבודו ובעצמו, אומר לא לגעת במיכה, כי פתאום מצויה לעוברי דרכים. הקדוש ברוך הוא אמר את זה, לא מישהו אחר. לא עדיין, זה מקובל, עזוב. זה מקובל, זה עיר הזה. לא, סדרות זה גם או שלא? לא, זה לא. טוב, זה ככה מקובל וזה כל מיני דברים כאלה. הוא שמע, הגמרא אומרת שהקדוש ברוך הוא אמר לא למחות אותו, כי פתאום מצויה לעוברי דרכים. אז אם מישהו לו יצויר היה אומר שאני יודע מה הקדוש ברוך הוא אומר, אז היה אומר לא לעשות שום דבר, לא לעשות שום דבר, על זה ננשו ישראל. אז לא הבנתי, הקדוש ברוך הוא אומר משהו מסוים, עם ישראל עושה את זה, הוא לא מחה את מיכה, ועל זה הוא גם נענש. אלא מה אתה רואה מזה? היסוד הוא כזה, שאלנו יש את התורה הקדושה.
לא בשמיים. לנו יש את התורה הקדושה, על פי התורה הקדושה, פלוני, אלמוני, מיכה וכיוצא בזה עושים דברים לא טובים. אתה חייב על פי דרכי עבודת השם והתורה לקיים את הדברים. זה שהקדוש ברוך הוא יש לו סנגוריה ועניינים וחשבונות שלו ופתאום יצא, זה לא קשור אליך בכלל, לא בשמיים. הפוך, אפילו אני יכול להגיד לך ודאי מה הקדוש ברוך הוא אומר, והגמרא זה רבותינו דברי אלוקים חיים, ודאי אומר שיחיה, ועל זה הוא מעניש גם את עם ישראל שלא מוכים אותו. אלה פלאות, זה דבר אדיר. השקפה מאוד מאוד חשובה, היסוד שיש פה. זה גמרא ארוכה, למתבונן כמובן. כמו שהרשש, ככה הוא רוצה לעשות לנו קצת צחוקים, אז הוא אומר לנו, שמע חביבי, שום דבר, הכל מה שכתבתי בהקדמת, בנהר שלום, דף למד ג' תור א' שמה, כל מה שכתבתי, כל הדברים, לא הוספתי כלום מעצמי, הכל זה רק רבנו הארי וכו' וכו'. כן, כאילו הכוונה, אחרי שהרשש מסביר ו... ומפתח וכו' וכו', כן, לא אוסיף כלום, אבל בלי הרשש שאתה לא יכול להבין שום דבר. כן, הכל כתוב, כן, ברור, כל התורה כתובה, כל הספרים, זה בסדר. זה הכוונה, כן? על כל פנים, הדבר הזה הוא יסודי ביותר. ולכן, ברגע שקלו אותם בעייתיים, אז לכן, מי שנשאר צדיק כמו שצריך, יכל להמשיך הלאה לעשות את הדבר הזה. עכשיו, אני שואל, בשביל להגיע עכשיו לפרקטיקה למעשה. עכשיו אני שואל, טוב, אז יש כל מיני מצבים, למדנו הכי טוב, וזה אני אומר לכם 99% או 95%, תלוי אם אדם הוא בתפקיד ציבורי או לא תפקיד ציבורי. מי שלא תפקיד ציבורי, אז בכלל אין לו כמעט שום עסק להוכיח איזה משהו, או להעיר, כמעט. לפעמים יש לו, כי יש לנו מצווה, אם יש אנשים שאתה יודע שישמעו, אז להוכיח, אני חוזר ואומר, זה בינך לבינו בדרך ארץ, להעיר את עיניו, ורק אם נראה לך שבכלל הוא רוצה לדעת, אבל אם לא, זה רק הוכיח את חטא אמיתך ולא תישא עליו חטא. אם הוא רק יתעצבן וזה יותר גרוע. אז רוב האנשים, כמו שהיעבץ אומר, ברוך שלא עשני, עבד. עבד זה אב בדין, כן? ברוך שלא עשני, עבד, עזוב, זה בעייתי. אבל על כל פנים, אנשים שלא בתפקיד ציבורי, כמעט 99%, כי לפעמים צריכים עם הילדים וכל מיני דברים, אז הם צריכים, למדנו פה לפרקטיקה, שכמה שיותר תגזור טוב, תגיד טוב, תחשוב טוב, כי זה מדובר כולל החשיבה. מצוות עשה מהתורה של בצדק תשפוט את עמיתך היא לא בדיבור. אתה רואה אדם שאתה יכול לפרש את דרכיו בצורה דואלית לשתי אפשרויות, אחת לא טובה ואחת טובה, אתה מצווה מהתורה לדון אותו לצד הטוב. אפילו בדרכים מאוד מאוד מיוחדות. אם לא, אדם עובר איסור. לא, אין לך עוד דרך לכל זה. לא, אמרתי, יש שתי דרכים. אני אומר, אם אין, יש לך רק דרך. אין דבר שאין כזה, אין דרך. החפץ חיים, אני אסביר. החפץ חיים כותב שהוא היה תמה, למה הקדוש ברוך הוא ברא אנשים עם קצת לא שפויים. קרה שיגעונות קצת. עד שהיה לו את הקושייה של כבודו. בדיוק. שלמצוא כל מיני דרכים מיוחדות, איך להמציא מחשבות וכל מיני, זה חפץ חיים, כן? חפץ חיים. למצוא כל מיני דרכים מיוחדות. אביא לך דוגמה. סיפרתי את זה בשיעור אחר, אבל אביא לך דוגמה על אותו אדם שבא אליי, בלי קשר לתורה הזאת, מאוד מאוד נבוך, כן מה שאמרת, על מעשה שקרה לו, וזה מאוד מאוד חזק. אדם מגיע למקווה, שנמצא באיזה מקום, מקום ציבורי, ערב שבת, בלחץ, במקום הזה, בעיר הזאת, בקושי יש מקוואות, ולא כאילו כל רגע נמצא בערב שבת, ומישהו נכנס למקווה, נעל את המקווה מבפנים, אין עם מי לדבר, נוקש וזה, זה חצי שעה, כמות של זמן עצומה. מה, לא אתם, מדבר עליי, מה היית מרגיש? מה היית אומר? אין עוד דרך, בערב שבת, אני צריך, גם צריכים לחזור עם רכב, כי זה לא שכח, לא ליד הבית. נועל, מה זה המקווה שלך, נועל את המקווה וזה בערב שבת? חצי שעה, המון זמן, חצי שעה, המון זמן. אין מה לחשוב. אבל, לא, הוא שומע אותו. אבל כשהוא פתח ויצא, אז הוא ראה אדם עם פרוטזה וכל מיני כאלה דברים. זאת אומרת, היה צריך להיות לבד. שלא יראו, להלביש כל מיני את הדברים של הנכות וכו'. הוא מאוד מאוד התמרמר מזה הדבר. ככה איך העזתי לחשוב עליו, להגיד עליו וכיוצא בזה. זה דוגמה, כן? ויש עוד הרבה הרבה דברים כאלה ש...
שלא יקרו, אבל שישנם במצבים בחיים. אז לכן, אני אומר באופן כללי, רוב ככל האנשים שאין להם עניינים ציבוריים, אז השתבח שמול עד רק לראות טוב, ואמרתי גם במחשבה, אם הגדר ההלכתי, אם המעשה לא מתפרש לשתי דברים, אלא לדברים לא טובים, אז אתה לא מצווה לדון אותו לכף זכות. אתה לא מצווה, כך מובא בשבת קוף זין, עמוד א' ועמוד ב'. כל היסוד הזה זה רק שהוא נוטה על פי הרוב, אבל אם אתה יודע ודאי שהוא עושה דברים לא טובים, אתה גם צריך לבוא ולהעיר לו, להוכיח אותו, להסביר לו, להראות לו. הכי טוב, העצה הכי טובה על פי הרוב, מי ששומע עם ספר, כאילו, אתה אומר לו, אולי בוא ביחד נראה, לא שאתה בא ואומר לו, אתה לא בסדר, אתה, בוא נראה, אני לא כל כך מבין את ההלכה, תסביר לי את ההלכה ועניינים, ככה, זה עובד לפעמים. עד שהוא כבר מכיר את התרגילים שלך, זה כבר לא כל כך, אבל באופן כללי, הדברים האלה קיימים. אז על כל פנים, אדם הגיע, היה והגיע את הילדים, מצבים מסוימים שאין מה לעשות, אדם נמצא בבית כנסת או דמות ציבורית, ערב וכיוצא בזה, לפעמים צריך להעמיד הטלטילה, קצת בעייתי. השתבח שמו לעד, קצת בעייתי. אז התשובה היא תמונה בשאלה, מה דוד המלך היה צריך לעשות? הגיע אליו מקרה והוא לא ידע שזה הוא. אבל אנחנו עכשיו שואלים שאדם צריך לענות, והוא יודע שזה דבר בעייתי, למשל של כבשת הרש המקרה הוא בעייתי, באמת העשיר הזה בעייתי. צריך לדון, תדון, אבל העשיר בעייתי ודאי, אתה צריך. אז מה דוד המלך היה צריך לעשות? לחשוב שדן את עצמו. ואז מה היה עושה? הדין היה משתנה? קצת אולי. כי הנגיעות שלנו... קצת, אני מסכים. אבל גם קצת זה לא מספיק, אדם גוזר על עצמו. אז לא הרווחת. לכן... ובאמת זה דיון במפרשים, האם הדין הזה הוא דין, או שדוד החמיר מדין מלך. כן, בסדר, לא. אם הוא היה אזרח רגיל והיו שואלים אותו, אולי הוא לא ידן ככה. לא משנה, אבל הוא היה דן. הוא היה אזרח רגיל. לא, הוא... עוד אופן לדון. בסדר, זה מה שהרב אמר, היה דן פחות. בסדר, אבל הוא היה דן. השאלה הרבית. הוא היה גורם פסק על עצמו בכל מקרה. לכן... השאלה הייתי מעוות את ה... לעצמי. אסור. מסכן, כי כך וכך הייתי נותן איזה קו זכות כזה ממית מתוך לי מה זה היה. אבל למעשה הוא צריך לשלם לו, הוא חייב לו, הוא... אז זהו, צריך לשלם, אז דוד, אתה צריך לשלם. נכון, פחות, אבל בכל מקרה הוא היה גוזר על עצמו. הוא נכנס לסיטואציה בעייתית, ולכן זו שאלה מאוד קשה. ומה אני עושה לך להגיד? זהו, אז זה עכשיו, עד כאן אמרנו דברי רבותינו. עכשיו אני רק אומר לעניות דעתי, דיברנו עם כמה חכמים גם שבקיאים בתורה, לא שמעתי, לא היה תשובה. לעניות דעתי התשובה תמונה בשורה שכתובה פה, ולעניות דעתי, אני אומר שזה לעניות דעתי, שזה רק דעתי. לעניות דעתי זה ממש כתוב פה. כשכתוב בשורה בליקוטי מוהר"ן, שאדם מאוד ייזהר, מה שאמרתי לכם בהתחלה, לביא לגמור הדין עד שישנה וישלש כי סכנת נפשות הוא, זה אומר שוודאי יש מציאות שאתה צריך לגמור את הדין. מה שדוד המלך היה צריך לעשות, זה פשוט מאוד, לפני שהוא פוסק, לעשות תשובה. איפה אני נמצא בדבר הזה? מה זה קשור אליי? רגע, מגיע אליי איזה מקרה, גם זה כתוב בסנהדרין דף ז' עמוד א', כל דיין שמגיע אליו דין, יראה גיהנום פתוחה מתחתיו, וכי הוא נחת מתחת ירקותיו. מה נפקא מינה? צריך לדעת, רגע, את מי אתה דן? אתה דן את עצמך עכשיו. אני אומר, זה לא רק דיין, זה כל מיני מצבים שאנחנו חייבים להתמודד, חינוך ילדים, ציבור, כל מיני מצבים שקורים, אתה לא תוכל לברוח מזה. אתה צריך לראות, וזה עבודה. אני אומר שזה עבודה, אבל זה רק ה-5 או אחוז אחד מה-99, ש-99 זה... אז אדם צריך לבוא, להסתכל איך אני, מה זה קשור אליי. אתה לא חייב מיד, לענות. אתה לא חייב מיד להגיב. כמו שאמרנו, סגולה לכעס, פשוט מאוד. מעצבנים אותך? תפתח ספר, תבדוק על פי ההלכה, אם מותר לך לכעוס. אתה יכול להעיין, מה? שאלה בהלכה, כעס זה דבר חמור, לא? כאילו עובד עבודה זרה, הרמב"ם הלכות דעות, נכון? תפתח ספר. סגולה פשוטה, לפתוח ספר מותר לכעוס, תלמד, אם מותר, אני מבטיח לך שתמיד תראה שלא, אבל לא משנה, כן? אותו דבר, כן, הדבר הזה, זה פה, מגיע כל מיני סיטואציה, כל מיני דברים, אתה צריך לראות מה הדבר הזה קשור אליי, איך זה אומר, לחזור על זה בתשובה. אתה חוזר על זה בתשובה, אתה נקי בדבר הזה, קיבלת עליך, שבאמת אני חטאתי, באמת הייתי, אם דוד היה אומר את הדבר הזה לפני כן ועושה את הדין, לא היה לו דין. כמו שראינו, פילגש בגבעה, שחלק כן קרה להם מה שקרה להם וחלק לא. למה? זה אותו דין היה, אבל אלה היו נקיים בדבר, ואלה לא היו נקיים בדבר.
אז זה מה שהיה צריך לעשות. ולכן נפקא מינה, כשמגיעים לאדם כל מיני סיטואציות כאלה, שהן הנדירות, ואני חוזר ומדגיש, ועוד פעם זה אחוזים מינורים, אבל זה קיימים, אז לפני שהוא פוסק, תירגע, פבולה, פבולה, ככה, קומסי, ככה, שאומרים את זה, לא יודע מה, ולאט לאט, ואז בדבר הזה, תעשה תשובה, הלך לצד, ואז אתה יכול לעשות את הדבר, ואתה לא רק יכול, גם תתבע אם לא תעשה. התורה שלנו היא בנויה בימין ושמאל, חסד וגבורה, אין דבר כזה, רק חסד. רק חסד זה נמצא במזרח, זה לא נמצא ביהדות. זה לא, אה? אפשר להימנע לפעמים? כן, אפשר להימנע, אבל... כן, כן, אני אומר, תמיד נוטה כלפי חסד, זה היהדות. אתה לוקח את ההדסים, את ההדס באמצע, קצת ימינה, בסדר. אבל יש לך הדס בצד שמאל, יש לך יד שמאל, לא? יש, ביהדות זה השלמות. רק הכל ככה שלוותה ועניינים וזה, ככה עם כתורת וזה, פתאום הכתורת הכוונה, כן? זה כריתות ו' ומודע לב ומודבד. אז זה, זה לא אצלנו, זה כאילו במזרח, דינים וזה לא. אנחנו רחמנים, נוטים כלפי חסד והכל, אבל לפעמים צריך את מידת הדין, הפוך, וגם זה במטרה לטוב, לחנך, זה רק שזה נובע מאהבה, מדבר טוב, אני לא מדבר מצד שאדם יש לו בעיות במידות. כמובן, כמו הקדוש ברוך הוא, איך הקדוש ברוך הוא מתנהג עם בניו האהובים? רק בחסד? לא רק בחסד, יש גם זה. נכון שגם הדין של הקדוש ברוך הוא, השורש שלו זה ההטבה. גם הרע שמתגלה בעולם, כמו הרמח"ל בקלח פתחי חוכמה באריכות, כל זה שורשו בהטבה, אבל כלפי מה שגלוי לעינינו. לילד לא נעים עכשיו מה שאתה מציב לו גבולות, לא נעים לו, אבל זה השורש ההטבה, אפילו שעכשיו משהו רואה מלעיניו, זה דין. נכון? אז כל הדברים אשר מתנהלים, שצריכים בכל מיני וריאציות להתנהל במציאות של דין, אתה צריך לדעת שאתה קודם כל על עצמך עושה את הדבר הזה, צריך לראות איך בדבר הזה אני לא פגום, ואם טעיתי אז אני צריך לחזור בתשובה ואז לעשות את הפעולות הללו. מה רציתם לשאול? מתוק. כן, כן, זה השתבח שמולד. זה מתיקות התורה, מה זה? מתיקות התורה. הופכת איזשהו אדם, אז מה זה? רגע, היה מישהו לפני כן נראה לי, מישהו הצביע יפה כזה. אחר אתה? זה כאילו כמו... מה, איך קוראים לכבודו? משה. משה, אתה. נו, בכלל. זה כאילו כמו שכתוב בגמרא. כשהיסורים באים לבן אדם, צריך לפשפש ולמשמש במעשה. נכון. במקרה כשנתן הנביא הגיע לדוד המלך, הוא היה קודם צריך לשאול. על מי מדבר? על מה מדבר? כן, על העיקרון הזה. נכון, על העיקרון הזה, נכון. מבקרים. יפה מאוד, נכון. זה מה שאמרת בחוד דף אי עמוד א', התכוונת, נכון? שתבח שמועת. מה אומר, לא יודע מי הצביע לפני כן. הוכחת איזשהו אדם. כן. יפה, בדקתי את אם אתם מקיימים את השיעור. מה אומר? איך קוראים לך? אדם מוכיח אדם. איך קוראים לך? מה השם שלך? אמן, אחר. השם, אין אחר, זה העניינים. אם אדם מוכיח אדם אחר, אז זה אומר בהכרח שהוא כף אותו, סליחה, הוא דן אותו לכף חובה? כאילו, זה שהוא הוכיח, אז זה בעצם מעיד שהוא דן אותו לכף חובה? לגבי כף חובה, זה עוד משהו, תכף אני אתייחס, אבל זה, הוא אומר דבר מסוים, אני חוזר ואומר, זה יכול להיות שהוא אומר את זה על עצמו. אתה לא מתנהג כך וכך, ובקיצור, את מי זה מעורר? את הדבר עליך. ואם אדם לא טוב בדבר הזה, אז הוא פוסק ומעורר על עצמו דיני. אני רואה עכשיו שאדם שוגע במשהו, טועה במשהו, אני רוצה להגיד את זה, אתה יודע, זה שלא... כן, כן. בצורה, לא עכשיו בצורה שאני... כן, בצורה הכי, הכי, הכי... כן, כן. רק בצורה הזה, אבל זה ישר אומר שאני כאילו דנתי אותו לכף חובה בזה שהערתי לו? לא. להעיר לו, לא. אני חוזר ואומר, זה צווי דיני. אתה יודע מה זה צווי דיני ביידיש? שתי דינים. יפה, אתה לא נראה כל כך מיידיש. הבנתי את זה מה... משפט הבנתי. צווי דינה, כמו שנאמר במרוקאית, כן? צווי דינה, משהו כזה. אז על כל פנים, הכוונה, תחלק בין הדברים. זה שאמרת על מישהו כך וכך תשתפר וכו', אתה לא רק שזה לא לדון לכף חובה, זה אתה הרבה פעמים מצווה לעשות את זה. אנחנו בדורנו, בצדק, מצד ההנהגה, לא מקיימים את זה כל כך, אבל לא בגלל מסוכן, כי פשוט אנשים לא יקבלו את זה. אבל פשטות גדרי ההלכה ממש, וזה מאוד מפחיד. כלומר, בשבת, תסתכלו נ"ד עמוד ב', נ"ה עמוד א', שם באריכות, מי שיכול ולא אומר, הוא נתבע על זה. וצדיקים גמורים,
אם יכלו להגיד משהו ולא אמרו, נאנשים. זה לא רק לא לדון כף חובה, הרבה פעמים אתה צריך לעשות, זה רק בצדק וזה נכון, על פי הרוב בדורנו, אנחנו לא עושים את זה כי אנשים לא יכולים לקבל. זה רק מרחיק אותם, זה דוחה אותם, הם לא... לא כמו רבי עקיבא בערכים ט"ז עמוד ב' שהיה רק הוכחתי את רבי עקיבא וכל פעם הוא הוסיף אהבתו על אהבתו. היה מוכיח אותו והיה רבי עקיבא עוד, עד רבה אני רוצה לדעת עוד ועוד דברים. הגאון מווילנה כידוע שהיה היום ההילולה שלו אתמול, הגאון מווילנה היה לו אנשים מוכיחים וגם אגיד מדובנה שהיו באים ומוכיחים אותו אישית ומה, לא יודע מה יש לדבר על הגאון מווילנה, מה יש להוכיח אותו, אבל לא משנה, כן? הם חיפשו את זה. אבל אנשים בימינו מה מחפשים? אז אל תתארץ, איש באמונתו יחיה, אתה מכיר את ה... סליחה? עזוב, איש באמונתו יחיה, ממציאים פסוקים, משתבח שמולד. ביום של גאון מווילנה. יוטט, יוטט תשרי. זה ביום חמישי? יום שישי. יום שישי. כן. ביום רביעי הייתה הילולה של רבנו נחמן. כן, רבנו הקדוש, ודאי. אז רגע, אני רק אסיים לגבי מנחם הצדיק. אז על כל פנים, אם אתה רואה מישהו שמשהו לא כל כך טוב, אז אתה צריך, אם הוא יקבל, אתה צריך לדבר איתו על זה. זה לא לדון לקו חובה, זה הפוך, אתה צריך לבוא ולהוכיח אותו. זה הכוונה של הרמב״ם, להוכיח בדרכי נועם וכו', לא מה שאסוציאציה של הוכחה. אבל, זה מה שאמרתי צווה דיני במרוקאית, אבל תדע לך, אפילו שאתה חייב. אתה מעורר על עצמך, אם אתה בבחינות הללו לא בסדר, אתה עכשיו פוסק על עצמך דברים מסוימים. זה בדיוק הפרדוקס, על זה דיברנו. צווי דין. נכון. הפאפה שהוא נשאל על העץ הזה. העץ, כן, כן. העץ שנוטה החוצה. אנחנו לא... הוא הולך קצת את שלו ואחר כך... נכון, יפה. כן, יפה. זה על אותו עיקרון. שאלה בחידודון, משהו כזה. מה בחידודון? אבל יש שאלה כזאת, נראה לי משהו כזה, הרבה סון לענו עליה. איך אדם רוצה מדבר, רוצה להגיד. תקשיב, עכשיו כמו שהרב הסביר, שצריך להיות במקום של החבר. כן. את עצמך שם. אהבת את זה, כן. כן, ומשם, כביכול לדון אותו. כן. עכשיו אני אומר כזה דבר. אם אתה מגיע למצב ששמת את עצמך שם, ואתה עכשיו כביכול דן את החבר שלך, שלום, אז אתה בבעיה. אתה צריך שתשתוק, כי אתה דן את עצמך. נכון. זה מה שאמרת. אל תיכנס לשם אחד. ברור. איזה צדיק. אז זה בדיוק מה שאמרנו. שאמרתי כמה פעמים, בכוונה אמרתי כמה פעמים, ש-99% על פי הרוב, ודאי מי שלא קשור לציבור, הוא ישתוק וידון לקו זכות, הכל יפה מאוד וזה. אבל, כן, אבל לפעמים אין לך את הפריבילגיה הזאת. אסור לך. ואז זה מחייב אותך. ואז זה מחייב אותך, כי כשאתה יודע, ילדים, אישה, כל מיני כאלה שמקשיבים, או אדם שהוא רב וכו' וכו', ככל שהוא גדל התביעה עליו יותר גדולה, אין לו את הפריבילגיה לשתוק, אסור לו. ואז הוא צריך לבוא ולהשתפר בדבר הזה, ואז הוא, אין לו את הפריבילגיה האחרת, חייב לחזור בתשובה, לתקן את עצמו בדבר הזה, ואז לבוא ולתקן, להוכיח וכיוצא בזה. אבל על פי הרוב, תשתוק, לא רק תשתוק, אתה צריך לראות בכל דבר דברים חיוביים, ואז ממילא, במידה שאדם מודד, בא מודדים לו. אז לכן, ממילא, לסיכום, יוצא לנו דבר מאוד נפלא ופשוט, שברגע שאדם רוצה שלא יהיה גזרות, לא יהיה צרות, לא יהיה בעיות, לא מחלות, לא שום דבר, הוא אחראי, הוא זה שחותם, זה הפלומבה. אז בקיצור, ברגע שהוא על כולם, כמה שיותר רואה טוב ופוסק כל מיני דברים על כולם, ישתבח שמו לדברים טובים, אבל בגדרי התורה. כי מה שלא צריך, אני, כאלה שהם בעייתיים, אז אין מה לעשות, צריך כך וכך לטפל בזה. רגע בשמחה, צריך לטפל כמו שאמרנו. אז בקיאי גוונה, החיים שלו מאושרים, ואז יש פית כתב על לכולם, ורק חיים טובים. מה אומר משה הצדיק? אני רציתי פשוט לענות לבחור הזה. בכבוד. כשאתה אומר משהו למישהו, כמו שהרבים, הרבנו האביך מסביר, קודם כל, כמו שהרבנו אמר, מה זאת אומרת לעשות תשובה? תפנה, יש לנו צד, יש לנו אבא אשר. השתבח שמולד, בסדר? אז זה, אתה רוצה לשאול? מצוין. אז זה מובן מה שלמדנו היום? כן? מתוק מדבש? שהמדינת הרשם, שלוש פעמים יחזור ויחשוב שלוש פעמים כביכול. כן? כאילו אדם קודם כל נסתכל על עצמו. אני עושה את זה, אם אני לא עושה את זה, תדון אותו אחר כך, אם הוא עושה את זה או לא.
כן. ואם לא עושים, אם אתה לא באותו מקום, אז עדיף גם לשתות בכל כך. כן, אבל אני חוזר ואומר, בוא נתמקד ב-99% שיש לנו, שאין לנו את הבעיה הזאת. הוא נוהג ככה, זה ככה, קצת פה, שם וזה, אנחנו רואים את הכל, השתבר שמולד, כמה שיותר נדון לקו חיובי. ועל כל פנים, נגיד גם את הדברים החיוביים, מה שאנחנו לא מוכרחים לטפל בדבר, אדם עבר איזה משהו, זה לא יעזור שהוא ידבר על זה. אם הוא יכול לשנות, יכול, אדם למשל, שאלו אותי סתם דוגמה, בעבודה, שהיה, יש איזה בעיות עם הבוס וזה, הם יכולים לדבר עם העובדים, זה ככה, תלוי. אם מה שאתה מדבר בזה שום תועלת, זה סתם להגיד דברים שעברת, עניינים וכיוצא בזה, הפוך, זה רק לגרירותה. אבל אם אתה מתקס משהו שאני יכול להשתפר בדבר, יכול לשפר את המצב, שזה הגיוני, אז הנה חינמי. אבל אז תדע שקודם כל קשוט עצמך תחילה, ואז אחרי זה תראה איך אתה אומר, הוא כעסן, אתה אומר זה, אתה מתחילים לבדוק את ה... פתאום אתה אומר, שמע, לא כל כך, זה לא בדיוק, אתה יודע, זו ילדות עברה עליו, ואם זה הייתי אני, אז פי כמה, וכו' וכו'. אם אדם יתנהל ככה, אז כל החיים יהיו טובים, לחיים טובים שלנו, אז נזכה בעזרת השם שכולנו, לגמר, חתימה טובה, פית כתבה, חיים טובים ושלום בעזרת השם, ונזכה בעזרת השם. זהו, עוד השנה להיות כבר בחג בבית המקדש, במהרה בימינו, אמן ואמן.